ב-30 דקות להסביר, להבהיר, להעביר את המדיניות הכלכלית שלי כמו שאני רואה אותה, כמו שאני מאמין בה, וכמו שאנחנו מובילים אותה כבר 3 שנים, למעשה 5 תקציבים, 5 שנות תקציב. התפיסת שלי, תפיסת עולם שלי אומרת מה שדניאל אמר. כלכלה חופשית עם רגישות חברתית. ואני אשאל אתכם, כחלק מכם אני אפגש באוצר, לא יודע אם אני עוד קדנציה שם, אבל אולי תהיו. מה האתגר היום של משרד האוצר? מה האתגר של מדינת ישראל בתחום הכלכלי? מישהו יודע? אף אחד לא יודע. אז אני אגיד לכם. כי אתם יודעים שזו תשובה קשה. תשובה היא קלה, תשובה היא פשוטה. זה צמיחה. האתגר של מדינת ישראל, חברים, זה 5-6% צמיחה יציבה. מה נותנת לנו צמיחה יציבה? רק בשביל הידע הכללי, הגידול הטבעי הוא 2%, זאת אומרת שאם אנחנו מדברים על 5% צמיחה, אנחנו מדברים על 3% מעבר לגידול הטבעי. כי אם חלילה זה פחות מ-2% צמיחה, אז זה כבר צמיחה שלילית. זאת אומרת, אם אנחנו צורכים עוד 2% וצורכים באחוז וחצי, זאת אומרת, יש לנו צמיחה שלילית של 0.5%. על הרקע הזה אני מדבר על 5-6%. מה נותן לנו צמיחה? אנחנו מדברים על צדק חברתי, אנחנו מדברים על שינוי סדרי עדיפויות. מאז שנכנסתי, החלטנו שאנחנו מרחיבים את התקציבים החברתיים. הרחבנו אותם במיליארדים. במיליארדים, חינוך, רווחה, בריאות, הרבה מאוד מיליארדים. עדיין לא מספיק, משלימים, מצמצמים פערים, אבל עושים את זה. מאיפה מביאים את הכסף? כולם אומרים, כחלון מחלה, כחלון נדיב, כחלון יש לי. חברים, זה מצמיחה. ואם אנחנו מדברים על ביטחון, אם אנחנו רוצים שתקציב הביטחון יהיה שקט ויהיה רגוע, אז אנחנו אומרים לו, אדוני, הנה, קח 300 מיליארד שקלים לחמש שנים, תתכנן את זה, את ההתעצמות שלך, את האימונים שלך, את הדלק, את הקבע, מה שאתה רוצה, הנה, כך יש לך את הכסף. מאיפה בא הסיפור של ה-300 מיליארד? מהמקום הזה שכל הזמן היה קרב, אתם זוכרים, בין משרד האוצר למשרד הביטחון על הכסף. משרד הביטחון כל שנה היה לו תקציב. תראו לעצמכם שמשרד הביטחון עכשיו מזמין, לא יודע, טייסת, אבל חלקי חילוף הוא לא יודע אם יהיה לו כסף בשנה הבאה. הוא לא יכול להזמין. הוא מזמין, הוא מחכה לדצמבר, הוא מחכה לאוקטובר. רבותיי, תורידו את זה מהפרק. קחו, תתעצמו לחמש שנים. היום אנחנו כבר מתחילים לעבוד על התוכנית רב-שנתית לעד 25-26. קחו אופק, תתחילו לעבוד. ואותו דבר עשינו בגופי הביטחון האחרים, כי שם באמת צריכים אופק שכל אחד ידע מה יש לו ומה אין לו. ומה נותן לנו? מה נותנת לנו צמיחה? לא תאמינו, הכל. צמיחה נותנת לנו כמובן צמצום פערים, מה שאמרתי לכם עכשיו. אם נתנו כספים, 4.3 מיליארד לנכים, 1.3 מיליארד למס הכנסה שלילי, תוספת, ונתנו לקשישים מקבלי הבטחת הכנסה 1.4 מיליארד, וכל זה אני מדבר on top, כן? זה לא במסגרת הרגילה. הכסף הזה מגיע מצמיחה. אם הגירעון שלנו היה ב-2016 2% בערך, והצמיחה 4%, זאת אומרת, כשהתוצר שלנו 1.3 טריליון, 2% זה צמיחה של 26 מיליארד. שימו לב למספרים, מה הצמיחה עושה ומה אפשר לעשות, כמה אפשר לעשות יפה ולדחוף את המשק עם 26 מיליארד. אז נותן לנו ביטחון. ביטחון נותן לנו תחושה, הוא נותן לעולם תחושה שיש פה מדינה שאפשר להשקיע בה, כי היא מדינה בטוחה, דמוקרטית, פה אין שינויים, אין הפיכות, אין מהפיכות, אפשר להשקיע פה בעסקים. לכן אתם רואים גם השקעות מחול שמגיעות לכאן. חברות, מפעלים, רוכשים, מיזוגים. כי יודעים שיש פה מדינה בטוחה ומדינה דמוקרטית יציבה. יציבות דבר מאוד מאוד חשוב בכלכלה. מה שיכול לשדר יציבות, כמו שאמרתי, צמיחה, שלטון, ביטחון. אם אני אגיד לכל אחד מכם, תמליצו להורים שלכם או לכם יש כסף, יש עסקה מצוינת בחלב, בסוריה, ליד איפה שהייתה הפצצה, אף אחד מכם לא ישקיע. לא תשקיעו, בצדק. אבל אם אני אגיד, יש משהו בתל אביב, כולם ירוצו. ירוצו גם מניו יורק, ירוצו גם מבריסל, וירוצו גם מפריז. כי יודעים שזה מקום בטוח. לכן ביטחון הוא גם שווה כסף.
ביטחון מייצר כלכלה, אמנם לא באופן ישיר, לא כמו שאני פותח מפעל, אבל ביטחון יש לו ערך כלכלי. מדינה בטוחה שמשדרת ביטחון, היא משדרת יציבות, היא משדרת כלכלה. נותן לנו דבר נוסף, קשרים בעולם. הרבה מדינות בעולם מאוד מאוד רוצות להתחבר אלינו. ואני אספר לכם סיפור אישי משבוע שעבר. אני לא יודע מי מכם שומע, אני לא אגע בזה יותר מדי. משרד האוצר, מאז שאני שם, קיבלנו החלטה לחדש את הקשר עם הרשות הפלסטינית בנושאים הכלכליים. יש אינטרס טוב, חשוב מאוד למדינת ישראל, לקל עליהם כמה שאפשר את החיים, יש לנו איתם קשרים. לפניי החליטו לעצור את זה. כשהגעתי לתפקיד, הזמנתי את שר האוצר הפלסטיני אליי, נסעתי גם אליו, פגשתי עם ראש הממשלה הפלסטיני כמה פעמים, עשינו המון פרויקטים ומריצים דברים יפים יחד. ואני חייב לומר לכם שגם העולם מתעניין בזה. אז במסגרת סיור של 48 שעות בשלוש מדינות לפני שבוע, ביקרתי בשוויץ, פריז ורומא, פגשתי עם שרי האוצר שלהם. חברים, הם תעניינו בדבר אחד במדינת ישראל. איך עושים שיתוף פעולה בסייבר? עכשיו, בוא נלך אחורנית. מאיפה הגיע סייבר? מהשקעות בחינוך, מהשקעות ב-8200, מהשקעות בביטחון, מהשקעות, אתם מבינים, מהשקעות פה. על הרקע הזה חשוב, וגם הקשרים, גם עם ארצות הברית, וכל מדינה בעולם, חברים, הקשרים של קשה מאוד לעשות עסק או להתחבר עם מישהו שלא יכול לתת כלום. אם זה one way, קשה לעבוד. לכן שימו לב על קשרים גיאופוליטיים, ואני כבר לא מדבר על מדינות, גם מדינות ערביות, שאיתנו בקשר על הרקע הזה של טכנולוגיות וחדשנות. זאת אומרת, שימו לב, כלכלה, השקעה, חדשנות, קשרים גיאופוליטיים. מעט לעת אנחנו גם משתפרים באום בהצבעות, אז תדעו שזה בגלל הכלכלה. הדבר השלישי, והחשוב, זה כמובן צמצום פערים. צמצום פערים, אני רואה בזה אחד האתגרים הגדולים של מדינת ישראל, שצריך להגיע מצמיחה. וכשאני מדבר על צמצום פערים, אני דווקא מתחיל מלמטה. וזו פעם ראשונה ששינינו את המתכונת, והתחלנו לצמצם פערים ולהפוך את הפירמידה. במקום לתת את הכסף למעלה לקבוצות מאוד מאוד קטנות, נתנו את הכסף מלמטה. ברגע שהעלינו את שכר המינימום, חברים, מ-4,300 ל-5,300, שכר מינימום ל-5,300, זה לא מספיק, זה נמוך, אבל בכל זאת זה לא 4,300. צמצמנו פער. ברגע שהגדלנו תקציבים לניצולי שואה, גם מה שהיה המסורתיים וגם לאחר מכן שנוספו מבני עדות המזרח, עיראק, אלג'יריה, מרוקו, זה צמצום פערים, זה אנשים מבוגרים עם רמת הכנסה מאוד נמוכה, בדרך כלל. ברגע שנתנו מס הכנסה שלילי, מס הכנסה שלילי זה אנשים שעובדים, לא מגיעים לדרגת שכר נורמלית, אמרנו, אם תעבדו, אנחנו כמדינה נשלים לכם, נשלם לכם. צמצום פערים, נדבר על מיליארדים, כל דבר כזה זה מיליארדים. והכסף הזה, חברים, אם לא הייתה צמיחה, לא הייתי יכול לתת אותו. עם כל הרצון והאוריינטציה החברתית ושכואב לי הלב ובאתי ואני... זה לא היה עוזר. זה לא היה עוזר. לכן, הצמצום פערים בצמיחה זה הדבר, אחד הדברים החשובים. בלי זה אי אפשר לעשות את זה. יש לנו עוד דבר שמאוד מאוד חשוב בנושא של הצמיחה. חברים, זה הורדת המיסים. תפיסת עולם, אפשר להתווכח, אתם יודעים, יש בבנק ישראל נגידה שחושבת הפוך ממני וזה בסדר, אני מכבד את דעתה. אני חושב שהפחתת מיסים זה המנוע המרכזי לצמיחה במשק. ואני, הכל אני אספר לכם סיפורים אישיים שאני עברתי. נכנסתי לתפקיד במאי 2015, והשוק, הצמיחה הייתה מאוד נמוכה באופן יחסי, אבל זה היה פחות חשוב. המגמה, ושימו לב זה, תזכרו, מגמות, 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 מגמות. כל דבר בחיים, מגמה. המגמה הייתה למטה.
מיד נפגשתי עם בנק ישראל, ואמרו לי שאני חייב לעלות מיסים ב-8 מיליארד. אחרת אתה לא תצליח לכנס תקציב. לא לך כסף לא לביטחון ולא לבריאות ולא לרווחה ולא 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 ולא. מישהו זוכר מה עשיתי? במקום להורים. מה? ב-8 מיליארד. זאת אומרת, בדיוק הפרוסות. 16 מיליארד פער. בסדר? 16 מיליארד. ומה הייתה התוצאה, אתם יודעים? שאחת השנים הצומחות ביותר שהיו. וזה ממשיך, זה משהו יציב, זה לא משהו חד פעמי. זאת אומרת שאם אני בא ומוריד מסים, ומוריד מכסים, ומאפשר לאנשים להרוויח יותר, עם כסף יותר פנוי, הם מצמיחים. ואני מניח שלמדתם, אם לא למדתם, אתם יודעים, שאני משלם אפס מסים, אז המדינה מקבלת אפס כסף, ואני משלם 100% מסים, כמה המדינה מקבלת? גם אפס כסף. לכן צריך למצוא את הנקודה שאתם כן תעבדו וכן תייצרו ותעבדו שעות נוספות יתאמצו, אבל שישאר לכם רוב הכסף ביד. ואני כמדינה, עצם זה שאתם הגדלתם את המחזורים, הגדלתם את הכסף, הגדלתם את ההכנסה, גם אם אני מקבל 30% מ-100, עדיף למשל לקבל 50% מ-50. זאת התפיסת עולם שלי, זאת התורה הכלכלית שלי, אני מאמין בה, עד היום זה עובד, זה עבד מצוין, ואנחנו גם צופים 18 צמיחה מצוינת, ואין לי ספק שגם 19 תצמח.